אדון עשה ליחות. טוב, אז שלום, וכמעט, כמעט, כמעט, כמעט שבת שלום לכל המקשיבים. ממש בעוד כמה ימים תיכנס שבת המלכה. היום אנחנו בראש שבוע, למי שלא יודע, מי שלא מעורה בלוח השנה הגרגוריאני, ראש שבוע. היום אני רוצה לדבר איתכם באופן טבעוני קצת על רוק ורול. בעקבות המופע שנערך די אמש, המופע של להקת נשקים ושושנים, אני לא הגעתי להופעה, לרעבוני, משום שאני שומר מוצש. אני מתחסק יותר ויותר, אז נאלצתי להיעדר מהקונצרט, ומודה, קרסמתי את הלב מול התמונות והלייפים והסיפורונים והסיכומים של כל הגולשים שגדשו את גינת הירקון האלו, של הסולן אקסל ורד, וכמו כן, בטח ובטח נסעתי עיניי לגיטריסט קו אלכסוני סלש, כשהייתי צעיר, נער, בא בימים, אפילו גידלתי רעמת טלטלים שובבה כמו, אבל אז גיליתי שהוא מעשן מעל הגיטרה בשבת, תוקע את הגיטרה, את הסיגרה במטרים, ועושה את זה בשבת, וזהו, לא משנה אם זה רגע אחרי שנכנסה, או שני רגעים לפני שהיא חותכת. אני פשוט, כשראיתי את זה, הפסקתי לסמפט אותו, ואף הרצתי את הסולוים שלו קדימה בחלק מהשירים, חוץ מהסולו המושלם בשיר גשם נובמבר ממטרי חשבן. מה שכן, מן הידועות היא, וזה אני זוכר לזכותם, להקת נשקים ושושנים כן מקפידה על חלק מהמנהגים היהודיים, כמו טקס פדיון המפרט, שבו חולטים את המפרט הראשון בכוס חלב הגורים. זו סגולה לנגינה מהירה וחלקלקה. שנית, יש להם את הסטש דייבינג, הטבילה בקהל, שמבטיחה שהנגן שקפץ וטבל ללא חשש טבילה, יגיע אל האדרן כאשר הוא נקי, מזוכח וטהור ממעשה טומאה של אחורי קלעים. נכון, דבור הידוע שהעולם של מאחורי קלעים הוא עולם של מטה, עולם של מיני אבקות וחומרים מגולגלים, מפוררים, השד יודע מה, ברעם, השטן. אוקיי, טוב, דבור מסמל לי פה שיש לנו עכשיו מקשיב על הקו, תעלה אותו. הלו? ראובן, אני על השידור. אתה על השידור. שלום לך, עם מי אנחנו משוחחים? שלום ראובן, מדבר בני. בני. כן, וגם אני... בנימין, אתה יודע שזה על שם בנימין. מה אתה אומר? כן, בנימין. בני ובנימין. אתה במקור שלך ביהדות, אתה בנימין. וואו. כן, פשוט פחות אותיות, כדי לא להכביד, אז קראו לך בני. הנה כבר למדתי משהו. בבקשה. אני גם כן נאלצתי להדיר סנדלים מהפארק ולא ללכת למופע ו... למה? חובב מוזיקת חשמל, כאב לי מאוד. כל הלילה אני חלמתי חלומות על דיסטורשן, על ריקודי פוגו ועל מאבטחים גברתנים ומה לא. השאלה שלי היא האם בגלל שהלהקה הופיעה בכניסת מוצ"ש, זה הופך אותה ללא כשרה. ומה אני אמור לעשות עם העותק של האלבום תיאבון להרס שתופס אצלי אבק על השדה? תראה, בני, קודם כל שיש שבוע טוב. גם לך ועל כל בני ישראל וביתם. אנחנו בראש שבוע. אל תפם. אנחנו בראש שבוע. הבגדים הלבנים נקיים, אני מאחל לך שהמתרים יהיו מתוחים. דבר שני, חשוב לי להבין, אתה מאנשי גולדן הזהב, או שאתה כאחד האדם מסתופף בקצה גינת הירקון, איפה שכבר שומעים ככה קצת את הקרוז של הרכבת האוניברסיטה, איפה אתה... אני לא מאנשי גולדן הזהב, אני אדם פשוט, עמך ישראל ראובן, שרק רוצה להגיע למופע, להרטיב את האוזניים בקצת מוזיקה טובה וזה הכל. טוב, אז הבנתי. בקשר לשאלה שלך, התשובה נמצאת בחוברת המילים. אם בחוברת המילים צריך להלעל בו ולראות, אם כתוב שהאלבום לא הוקלט בסאטרדי, קרי שבת, האלבום קשר ולא נצמד אליו רבב. אם לעומת זאת לא כתוב מתי האלבום מוקלט גופה, אנחנו לא יכולים ליטול את הסיכון הזה, נכון? ואתה צריך לתת קפיצה לחוף הים וליטול אותו למים. כן, אני אגיד לך מה ראובן, זה דיסק צרוב. אז אתה יודע להגיד לי באיזה צורב, באיזה צורב הוא נצרב? וואו, לא זוכר, לא, אולי ב... הוא יכול להיות ש... נרו? את המחשב קנינו בתשמ"א. אבל התוכנה היא נרו? נרו... נרו או ריל פלייר פרו. טוב, תראה, אם מה שאני מציע זה פשוט לקחת קומקום, להרתיח מים ולטבול את הדיסק שבע פעמים בתוך המים. שבע פעמים. להשרות אותו לילה שלם על עדן החלון. כשתקום בבוקר, האלבום יהיה קשר מבפנים ולך בקצוות. תודה ראובן, אני אעשה את זה כמובן. באהבה, ושלא יקפוץ לך הדיסק. תודה, תזכה לאידן טרק. אוספים כפולים. כרטיסים מוזלים. שתמיד תעמוד באור הטוף ולא בצל. שלא תדע עוד ספוטיפיי. אמן. אמן ואמן. אמן ואמן. תודה ולהתראות. תודה לך. תודה דבורה, אתה יכול לשחרר אותו מהקו. אתה תרשם. זהו, זה...
זהו, עיר שם. זהו, זה ככה המעט שניתן לספר על עולם הרוק והרול, ועל להקת נשקים ושושנים. להתראות בשבוע הבא, להשתמע. זהו, שיעבור בקלות ובגיל, מה אני אגיד לכם? דבורה, תן צליל. תן צליל, צליל. אוקיי, בסדר, גמור. זה מהאולפן השכן. מה? מי זה? למה הוא שומע? רובן! אהלן, זה טייכר מהאולפן השכן, השכן חושכנים. טייכר שרון, מה שלומך יהודי? בסדר, מה, כבר מעכשיו לכמעט שבת שלום? זהו, השבת כבר קרובה. מה הוא קרובה? שים לב, השבת גם קרובה אלינו מאחורה. נכון. וגם מקדימה היא כל הזמן מתקרבת. תן לי, אפשר לתת לך דבר תורה או שאתה ממהר? אם כבר נכנסנו לשיחה, אז כן. כשם שהאדם מרגע שיצא מבטן ומלידה, מבטן ומשיליה, הוא מתחיל למות כל יום קצת יותר. זה נכון. כך השבוע כל יום מתקרב אל השבת. לא שאני משווה את השבת למוות, אבל גם לא את השבוע, אני מניח. כן, לא כל כך, לא כל כך, אבל תודה רובן. זה אומר משהו. שניתחת את זה. זה אומר משהו. נכון, נכון. ותנסה טיפה, טיפה, טיפה להבין מה זה המשהו הזה. להבין מה אמרתי פה. כן. טוב? אני צריך להבין מה המשהו הזה שזה. ואז תסביר לי מה אמרתי. באמת תודה. תודה לך. על דברי התורה שלך רובן. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'.